קדימה. תסיק לפנים ונער אותו היטב, עושים קצת הוקי פוקי ומסתובבים. ידיים עולות למעלה. תסתכלו איך דניאל עושה את זה יפה עם הידיים למעלה, דניאל. אחרי הכי סוף שאחת פותחתי עם עוד איפה הבטן. פנימה, החוצה, ולנער. עושים קצת הוקי פוקי ומסתובבים, וזאת כל התורה. עכשיו בואו נעשה את הכל מהר בלי להתבלבל, תני ווליום. יד. הושיט היד לפנים, יד לאחור, יד לפנים וננער אותה היטב. עושים קצת הוקי פוקי ומסתובבים, וזאת כל התורה. רגל. הושיט הרגל לפנים, רגל איך הוריד לא מתבלבל ככה, הרגל אחת. עושים קצת הוקי פוקי ומסתובבים, וזאת כל התורה. כל הכבוד. הושיטו ראש לפנים, ראש לאחור, ראש לפנים, סובב. עושים קצת הוקי פוקי ומסתובבים, וזאת כל התורה. הושיטו גוף לפנים, גוף לאחור, גוף לפנים, ביחד כולם. עושים קצת הוקי פוקי ומסתובבים, וזאת כל התורה. לא מתבלבלים, מה קורה פה? תוציא.